מה את אוכלת, יאלי? תודה. מגיע. טעים? לא. יאלי, מה יש לך ביד? ביסקוויט, תגיד. לא, מה זה הכחול שיש ליאלי ביד שהיא מחזיקה? מה את מחזיקה ביד? מה זה יאלי? זה מה זה? זה טוב. לגו. זה טוב. יאלי, תראי את השיניים. יאלי, מה אכלת אתמול בגן? ציצה. ו? ציצה. רק ציצה? כן. כן? מאורז. עם עם אורז. אורז. יאלי, ומה עוד אכלת? אכלת כריך? כן. כריך. איפה מירה? נכון, סבתא הביאה ליאלי כריך, נכון? נכון? יאלי, תשאירי עכביש. עכשיו זה תשאירי... נופל ברצפה. תשאירי אצבע. יאלי, אצבע. לא חזר.